גיהנום. הדתיים שאמרו שיש גיהנום בגן עדן צדקו, אבל פה זה גיהנום. אנחנו עושים הרחבה. העולם יותר גרוע ממה שדתיים אמרו. זה לא שרק אחרי שאתה מת ועובדים אותך לגיהנום. פה זה גיהנום, אתה כבר בגיהנום. והבת מלכה שהבינה את זה, חוותה את זה, אמרה, אין לי ברירה, אני חייבת לרוץ לתוך המצב של המים. קודם כל, כדי למות. עדיף שאני אשתגע ומה שיהיה יהיה, העיקר לא לסבול פה בעולם. ודבר שני שהיא חשבה, אמרה, אולי אף על פי כן אני אנצל, אולי אף על פי כן אני אנצל ואצליח להיכנס לתוך המצב שלהם, אולי יקרה לי נס. שזה הכוונה שבן אדם אומר, אולי בכל זאת, למרות שאני לא חושב שבשכל שאין אפשרות למצוא תשובה, אולי בכל זאת, אם אני אחקור את הדבר הזה ואחקור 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 אותו מיליון פעם, 100 מיליון פעם, אולי בכל זאת אני אמצא תשובה, אולי. כי אז תשכחו שהקבצן שלא היו לו ידיים, הוא ברור שהוא יוכל להיכנס לתוך המבצר, אבל הוא תכף הולך ומציל את הבת מלכה. זאת אומרת שברור שיש דרך להיכנס לתוך המבצר. ברור שיש דרך לצאת מאחר על הפנים, כן, להיכנס ולצאת בשלום בלי שום בעיה. ברור שיש דרך. והאדם, פשוט ברגע שמספיק קל לו, אז הוא נותן לעצמו את הצ'אנס להיכנס פנימה לתוך המבצר. עכשיו, כשראה המלך כך, שימו לב, צריך לזכור טוב טוב את הדבר הזה. קודם כל יש פה שכל גדול, אבל מלכה אמרה, עדיף לטבוע במים מאשר שהמלך יתפוס אותה. זאת אומרת, עדיף להיכנס לחלל הפנוי, ומה שיהיה, מה שיהיה יהיה, לא משנה, אתה תחקור, תנסה להבין את עצמך, ומה שיהיה יהיה, זה עדיף מאשר לסבול פה בעולם, מאשר להיות פה בעולם. ודבר נוסף, שצריך לשים להם, אולי אף על פי כן תנצל, אולי בכל זאת יקרה לך הדבר שאין אפשרות שיקרה לך, כי אין תמצא לך תשובה, אולי. כשראה המלך כך שהיא בורחת, ואני צריך להבין, אני רוצה להמשיך, אבל יש פה, צריך כאילו להבין את זה, כן? יש פה שכל גדול מאוד, שזה בעצם הפריצת דרך, המהות, שהאדם אומר, אני מוכן למות, אני מוכן לטבוע במים יותר מאשר שהמלך יתפוס אותי. אני מעדיף לנסות להבין את עצמי ומה שיהיה, מאשר להמשיך לחיות כמו גולם, שרק מתעללים בו והוא לא מבין למה הוא חי. כי האדם הוא אומלל, האדם הוא עבד, שיורים בו חצים כל הזמן, האדם הוא מסכן, כל הזמן, מה זה החצים שיורים באדם הרצונות? כל דבר שאתה רוצה, זה עונש, אתה רוצה את זה ורוצה את זה ורוצה את זה, אנשים מאנשים אותך, אתה רוצה ורוצה ורוצה. והבת מלכה הבינה שעדיף לה לרוץ לתוך המבצר ולמות שם במרוץ מאשר שהמלך יתפוס אותה. עדיף. ודבר נוסף שהיא זכרה, שאולי פתאום מקרה הנס היא תצליח להיכנס למבצר בלי בעיה. כן, כל אחד יתבונן ויעשה חשבון נפש כמה הוא רחוק מהבת מלכה בחשיבה שלו. כשראה המלך כך שהיא בורחת אל המים, כי מי יציל את בת המלכה? הקבצן שלא היה לו ידיים. אבל כל אחד ואחד מהאנשים, כל אחד ואחד, יש בתוכו את הקבצן בלי ידיים, שהוא מחכה לרגע הנכון. ברגע שתבין שאתה צריך להגיע מחוץ למקום, כמו עם הקבצן עם החטוטרות, ברגע שתבין את זה, אז הקבצן עם החטוטרות, ותבין שאתה לא יכול להגיע, אז אתה תפגוש את הקבצן שהוא יעזור לך, כי כל אחד ואחד יש בתוכו קבצן ללא ידיים, כל אחד ואחד יש בתוכו את היכולת להיכנס למבצר, למבצר המים, גם לברוח מהמלך האכזר, וגם לשבת שם וליהנות במבצר הזה. כל אחד ואחד יש את היכולת הזאת. אבל היכולת הזאת תוכל לבוא לידי ביטוי רק אם תיכנס. אם תיכנס לתוך מבצר המים, אתה פתאום תדע שיש לך יכולת גם לשבת שם וגם להסתדר שם. ואם לא תיכנס, לא תדע. ושווה לבדוק, כי עדיף למות בתוך המבצר מאשר לתת למלך לתפוס אותך. עדיף. ופה בעצם רבי נחמן אומר על השקר שאנשים חוזרים ומשקרים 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 ומשקרים. שלא ברור למה, כן, הסכם של השקר, סכם מאוד מעניין, למה אנשים כל הזמן משקרים? אבל מה אנשים משקרים? אנשים משקרים בכך שהם אומרים ש...
שהם לא יכולים לדעת את הכל. הם אומרים, אני ניסיתי, לא הצלחתי, אין אפשרות לדעת את הכל. אנשים כל הזמן משקרים את השקר הזה, אי אפשר לדעת את הכל, הסרט של אדם מופג לכל מיני שקרים, שקרים שונים על, על הנושא הזה, כן? ולמה זה שקר? כי הסברנו כבר אלף פעם. אם אתה לא יודע את הכל, אז אתה לא יכול להיות בטוח שאין אפשרות לדעת את הכל. אולי אתה לא יודע את הכל, ומחר אתה תלמד דבר חדש, שיגלה לך שיש אפשרות לדעת את הכל בצורה כלשהי. אתה לא יודע את כל מה שאתה יכול לדעת. האם יש מישהו שיכול לומר שהוא יודע את כל מה שהוא יכול לדעת ברמה התיאורטית? שכל מה שתיאורטית הוא יכול לדעת הוא כבר יודע אותו? לא, אז אולי תיאורטית, ושכל מה שאפשר להבין הוא כבר מבין, אז אולי תיאורטית מחר אתה תבין משהו שפתאום יהיה לך שכל איך להבין את מה שאי אפשר להבין. אנשים משקרים והם סובלים מזה כי הם לא נותנים לעצמם צ'אנס, מה שנקרא תן לך צ'אנס, תנו לצה"ל לנצח, תנו לך צ'אנס. יש לך כוח, תן לך צ'אנס, תשתמש בו, תפסיק לומר שאי אפשר, למה לשקר? אבל ככה אני אומר, אין שום ייאוש בעולם כאן, תפסיקו לשקר ולהגיד שיש ייאוש. הדתיים הם אנשים מיואשים, הרבה אדם בעולם, אנשים מיואשים, למה מיואשים? כי משה רבנו היה אדם מיואש, למה מיואש? כי הוא אמר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך, אמר לו אי אפשר, להתייאש, עזב. אמר, אני רוצה להיכנס לארץ, אלוהים אמר לו אי אפשר, עשי, עזב. היה מאדם מיואש, אדם דיכאוני, ודין המלך היה אדם דיכאוני, כל הספר שלו זה ספר שלי, הוא ספר תהילים. זה ספר ייאוש של שירי דיכאון, שירי עצמות, כפי שכבר הסברנו את הנושא הזה, אנשים מיואשים. אבל אנחנו אומרים, תפסיקו להתייאש, אין ייאוש בעולם כלל, אתם יכולים לפצח גם את החלל הפנוי, תפסיקו להגיד שיש דברים שהשכל לא מבין אותם. כל זמן שהאדם לא מבין את כל מה שהוא יכול להבין, אם יש לו את העזות או את ה... אם הוא אומר, כל זמן שהאדם יודע בתוכו שהוא לא מבין את כל מה שאפשר להבין עדיין, אז אם הוא מעז לומר שאי אפשר להבין הכל, למרות שהוא עצמו לא מבין הכל, אז הוא נוכל, טיפש, שקרן, מנוול, עז פנים, אומלל, מסכן, שדופק את עצמו. האדם פשוט יורד לעצמו בראש. למה בראש? למה בראש ככה? למה לא ברגל? כי האדם סובל, סובל מחוסר הבנה. ברגע שאדם מנסה להסביר לעצמו שאי אפשר להבין, כי זה פסיכי, למה אתה אומר שאי אפשר להבין? אתה עוד לא מבין הכל. אז אני אגיד את המסקנה שאי אפשר להבין, הוא עוד לא הבנת הכל. אולי אם אתה תבין משהו בקצה השני של העולם, פתאום יתברר לך שמצאת עכשיו הסבר לתופעה אחרת. למה אתה אומר שאי אפשר להבין? מה, אתה כבר למדת הכל? הכל למדת. הכל למדת. ולכן רבי נחמן אומר שרק אחרי שתבין את הכל, רק אז אתה תקבל את השכל הגדול יותר, את השכל המקנה. את השכל שמעל השכל, רק אז אתה תבין מה פשר המציאות הזאת. כי אז אתה פתאום תבין, עכשיו הבנתי את הכל. כשראה המלך כך שהיא בורחת אל המים, אז המלך הזה ראה שהיא בורחת, שהיא נכנסת לתוך החלל הפנוי, אמר, מאחר שהוא כן. היא בורחת ממני, היא לא מוכנה לקבל את מרותי. מי זה המלך הזה? המלך זה השכל. מי מגביל את האדם? מי מתעלל באדם? השכל שלו, השכל של הנפרדות. אז מה המלך אמר? את בורחת לתוך המים? השכל אומר, עכשיו האדם בורח לבדוק האם השכל עצמו בכלל נכון? האם הלוגיקה עצמה נכונה? אז היא מורדת בי לגמרי, מאחר שהוא כן. כי עכשיו הוא כבר מייצג את המלך הרע, לא את המלך הטוב. לכן אנחנו עכשיו, כי קודם הוא היה המלך הרע, המלך הטוב, שמחה שיהיה לו מן הרע. עכשיו הוא כשהוא התחיל לדוף אחריו, אז הוא מלך השני, עכשיו הוא כבר עכשיו המלך רע. מאחר שהוא כן, על כן ציווה לראות אותה, ואם תמות, תמות. אמר, אין בעיה. עכשיו, נראה בה עד הסוף, נכסה אותה, נכסה אותה עד הסוף, למה? כי היא עכשיו בורחת ממני. למה בורחת ממני? כי ברגע שהאדם מטיל ספק בשכל של עצמו, שהאדם אומר לעצמו, רגע, אולי כל מה שאני חושב, בכלל זה הפוך, נכון? אולי כל מה שאני חושב, כל המחשבות שלי, אולי בכלל ההפך זה נכון. מה זה אומר? לא יודע מה זה אומר, אבל אולי ההפך נכון. אולי בדיוק ההפך נכון, אולי בכלל מה שנראה לי טוב זה בכלל רע, מה שנראה לי בכלל טוב. אולי מה שנראה לי לפני ואחרי זה בכלל הפוך, אולי
והוא אומר, מה, נכנסת לתוך המיצר של המים? על כן סיבה לראות אותה, ואם תמות תמות, כי המלך הזה, למרות שהוא כאילו רוצה בקרובתה של בת המלך, אבל עכשיו הוא כבר בפוזיציה של המלך הרע. הוא אומר, אם תמות תמות. ומה קרה, מה אמר? והיו רואים אותה, והגיעו אליה כל העשרה מיני חצים שפשוטים בעשרה מיני חצים כאן, הוא לקח את כל הנשק שלו, ואמר, עכשיו תיקחו את כל הנשק שקיים ותראו בה. כל הנשק שקיים, תראו בה. והיא, שתבינו את גודל האכזריות, כי הוא כאילו אוהב אותה, כן, אבל אם אתה אוהב אותה, למה אתה אדם, אתה מנסה לרצוח אותה. ואמר עכשיו, תקחו את כל הנשק, תראו לכם שמלך אומר, לכו למחסני הנשק, תקחו את כל הנשק שקיים שם, ותראו בבת מלכה הזאת. למה? כי היא, לא שמה עליו קצוץ. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, הכלבים הזה נפש, שהם הזה בנים של הרוע, המנהיגים. ורבי נחמן אומר, הדרך להתגבר עליהם זה על ידי שיש לך עזות פנים נגדם. הם הזה פנים, ואתה צריך שיהיה לך עזות פנים נגדם. הרבנים הדתיים, ולא רק הרבנים הדתיים, גם ההורים החילוניים, כל אחד שהוא יש לו סמכות על מישהו אחר, זה נקרא רב. אבל נגיד את זה כאלה לרבנים הדתיים. למה הם? ככה, תכף נסביר. כי הם יותר גרועים לכולם. נכון? כי הם, המנוולים האלה, מה אומרים? אומרים, פני הדור, כפני הכלב. הם אנשים חכמים, צדיקים הרבנים האלה, כן, הם עשו לזלזל בהם, יש להם בראש הר של זבל, עשו לזלזל בהם. הם גדולי תורה, יש להם הרבה השפעה בראש, אסור לזלזל בהם, חס וחלילה, שלא יקיש אותו לך, שאני רק אספר סיפור. פעם מישהו אמר לי, אתה יודע, היה מישהו אחד שדיבר על איזה רב, ואלוהים העניש אותו. אמרתי לו, נכון, אלוהים העניש אותו, כי הוא לא דיבר על הרב הזה מספיק. הוא נתן לו קרדיט, אם הוא היה מדבר עליו עד הסוף, ונחרצו, לא היה מקבל עונש. ואז שהוא דיבר עליו, הוא לא דיבר עליו מספיק, לכן נענש. בן אדם שעושה עבירות ונענש, זה בגלל שהוא לא עשה לעבירות מספיק טוב. אם היית עושה את העבירות מספיק טוב, לא היית נענש. אם היית נהנה בשירות מזה שאתה עושה עבירה, לא היית נענש. אתה נענש רק כי לא עשית את העבירה מספיק טוב. כשבן אדם נוסע בשבת והוא נהרג, יש אלוהים, למה אלוהים אוהב אותך? בגלל שלא נהנית מספיק מזה שעשית בשבת, היית צריך ליהנות עוד יותר, היית צריך לפני שאתה נוסע בשבת, לקחת לך שלושה דתיים גם לעזור מהם לנסוע. למה נתת לדתיים לסבול? למה נתת להם לסבול בישיבה בבני ברק? למה נתת להם? הם סובלים ולא אכפת לך מהם. אתה הולך לנסוע לים בשבת ולא אכפת לך שיש אנשים שסובלים לחרדה ומפחדים לנסוע לים בשבת? בגלל זה אמרתי זה להגיע לחזרת למוות, כן? הפכתי את כל הסיפור. בכל מקרה, הרעיון הוא שאותם רבנים אומרים, מה אומרים? אומרים, פני הדור כפני הכלב. מה הכוונה פני הדור כפני הכלב? אומרים, אתם הדור, אתם עזי פנים, אתם כמו כלב. אתם אין לכם, אתם עזי פנים, כן, הדור, אתם כמו כלבים. אבל מה המדינה הקלשה אחר המערבר? פני הדור כפני הכלב, זה לא מדובר על העם. זה מדובר על המנהיגים שלו. פני הדור כפני הכלב, הכוונה שהמנהיגים, יש להם עזות פנים של כלבים. רבי נחמן אמר, פני הדור כפני הכלב זה מדובר על אותם רבנים שאומרים לך פני הדור כפני הכלב, עליהם נאמר הפסוק הזה. הממרה הזאת של תז"ל, כשם זוכרן וברכה, רבי נחמן אומר, פני הדור כפני הכלב זה הכוונה שהמנהיגים יש להם עזי פנים ככלבים. למה עזי פנים ככלבים? כי רבי נחמן אומר, הם משעבדים אנשים תחת שלטונם לא בצדק. הם אומרים לך, אלוהים אמר, ואלוהים לא אמר. אלוהים אמר הפוך. אלוהים אמר, תהנה מהחיים, ואומרים לך, לא.
אלוהים הוא עזר אותם על הסור, תסבול. האנשים האלה הם עזי פנים, הם הכלבים, לא הדור הכלבים. הם משעבדים אנשים תחת ידיהם, בעזות, במלכות הדלות אגרה, במלכות ללא כתר. הם הרבנים האלה, הם...